ספר לנו בבקשה סיפור אחד או אירוע אחד מהשואה שהשאיר בך חותם, נחרט בך באופן העמוק ביותר, והיווה עבורך רגע מכונן. זה לא היה אירוע אחד, זה היה רצף של אירועים. זה קצת קשה לשים את האצבע על דבר אחד. למשל, המראה של הרחוב. ברגע שיצאתי לרחוב, בכל מקום, גביעות מכוסות עיתונים, ילדים ומבוגרים שחוטפים לך מהיד כל דבר שאתה מחזיק, אם במקרה משהו, איזה דבר אוכל, אז מיד חוטפים לך את זה. אלה תמונות שנחרטו בזיכרון ואי אפשר לברוח מהם. והנה יום אחד התגלה מתוך השיחות שהולכים לפוצץ מחר בבוקר את כל הגטו. ואז הסבתא אמרה, אני הבן הבכור, הנכד הראשון, אם אנחנו נמות לא יהיה לנו שום זכר מהמשפחה, כי אין אף אחד, אז בואו נכניס אותו לשמור. אז אמרו, יש מנזר שם של בתי יתומים, תכניסו אותו שם שישאר בחיים. אמי לקחה אותי באמת לשם, ובאמת הייתי שם יום אחד, שהאימא חזרה בלילה, בחזרה הסבתא התחילה לבכות ואמרה, מה עשינו? אם אנחנו נמות, לא ידעו שהוא ילד יהודי בכלל ומי המשפחה שלו, ואם אנחנו נחיה והוא יהיה שם, אז גם כן לא נדע שום דבר, בואו נוציא אותו. אמי בלילה הלכה, דווקא בדלת, יפה, ביקשה, אמרו לו, להבדיל, מי שבא תח כנפי הנצרות לא יוצא. הלכו הביתה, הביאו שמיכה עבה, הסבתא עמדה מתחת לחלון שידע איפה אני נמצא, האימא טיפסה על המרזב לקומה שנייה וזרקה אותי לתוך השמיכה, וחזרנו בלילה בחזרה לגטו. אני ילד בן 4, ואנחנו סגורים בתוך החדר של הדירה, וההורים נעלו את הדלת ואמרו לנו לשתוק. כעבור זמן, לפנות ערב, התחילו דפיקות בתוך הדלת. ההורים מראים לנו באצבע לא להוציא הגה. אכן לא הוצאנו הגה. למחרת, כאשר ההורים והקרובים פתחו את הדלת, אנחנו ראינו שדלת השכנים היהודים הייתה פעורה והמשפחה לא הייתה שם. היא נעלמה לבלי שוב. מבחינתי זו הייתה מין הבנה מוזרה מאוד. ילד חופשי ומפונק במשפחה עתירת נכסים, חיים טובים, ופתאום זה הופך למשהו שאתה נרדף וצריך לפחד מהשכנים וצריך להיזהר ממה שאתה אומר ואיך אתה אומר ובאיזה קול אתה אומר את זה. אתה הפכת לפליט ברגע אחד. הגרמנים נכנסו לבוכניה, הם העמידו ככה בשורה, כמו שהם יודעים, על הדרך הראשית כ-30-40 יהודים שהם תפסו ברגע הראשון. תוך דקה נשמע ירי, היום אני אומר ירי אוטומטי, ו-30-40 יהודים נפלו מתבוססים בדמם על הדרך. דאג מי שדאג שהם יישארו שם הרבה זמן. וזה קרה לא ביום הראשון שנכנסו, לא בשעה הראשונה שנכנסו, זה בדקה הראשונה שנכנסו. תבינו מה הולך. תוכל לתאר איך היה נראה המסתור? זה היה זווה, סליחה, סירחון, ילדים שבוכים, אז לא היה טיטולים או משהו, אלא פשוט מאוד חתיכת נייר, מה שמצאו וזרקו את זה בצד. כל הדבר הזה, זה גורם לאדם דיכאון מסוים. כמה שזכו לי, פחות או יותר, הייתה איזו חתולה שהייתה רצה. אני כילד תמיד אמרתי, ריבונו של עולם, היא חיה יותר טוב מאנחנו, מהאנשים שלנו. וזה היה מצב אבל טוב, אמרו, אין מה לעשות, זה כופים עלינו את החיים האלה. במשך כל היום לא עושים שום דבר. יושבים על הארץ, מחכים
לצהריים שנקבל משהו לשתות, מחכים לערב שיבוא לישון קצת, מחכים לבוקר וצהריים. זה היה, שום תעסוקה לא היה לנו. או כשיבואו הנאצים ויחסלו אותנו. לא היה תעסוקה של ילדים או אנשים. אני חייתי כמו נוצרי ברחוב. זה היה המסתור שלי. לא נחשפתי אף פעם למצב שמישהו יכל להגיד, אתה לא ילד נוצרי. הייתי פליט פולני. ברחוב היו עוד ילדים. מהם למדתי שבשביל לשרוד, אתה צריך ליצור לעצמך את התנאים. למשל, איפה ישנים? קיץ, חורף, סתיו, גשם, שלג, רוח, איפה ישנים? מהר תפסתי את הפרינציפ שיש כמה ילדים שהולכים לישון מתחת לגשרים. הגשר כשהוא מתחבר לקרקע ובבודפסט יש הרבה גשרים, הוא יוצר מין משולש כזה. ולמדתי שאפשר לזחול מתחת. אבל תוך זמן קצר הסתבר לי שהרבה ילדים מתים. והמספר הילדים שאני פוגש הלך והתמעט. אנחנו הצלחנו לצאת מהגטו ולהצטרף לעיקר שהסתיר אותנו מתחת לבית שלו. רצפת הבית הייתה מורמת בין 30 סנטימטר לחצי מטר מעל הרצפה. הרצפה הייתה לא רצפה אמיתית אלא אדמה. בחוץ מעבר לפינות הוא שם בולי עץ כדי להסתיר את הפינה הזאת מבפנים. המסתור הזה הכריח אותנו לשקף כל הזמן צמודים אחד לשני. עד כדי כך צמודים שאם מישהו היה צריך להסתובב ואם קצה אחד של הקבוצה הזאת רצה להעביר איזה מידע לקצה השני, היה צריך להעביר את המידע הזה בלחישות מאחד לשני. ישבנו שם במשך כ-23 שעות ביממה ורק בלילה היינו יוצאים עם חושך מהמסתור, זוחלים החוצה ואוכלים ארוחת ערב עם משפחת העיקר. והדבר הזה נמשך במשך 4 חודשים. הסכנה של רבה לנו כמעט כל יום, בעיקר חבורות של ליטאים שהתהלכו וחיפשו יהודים שאו למסור אותם לגרמנים או לקטול אותם בעצמם. יצאתי מהגטו בערך בפברואר 43, ובהתחלה הייתי צריכה להסתתר ולברוח, וכל לילה ישנתי במקום אחר. לפעמים זאת הייתה גינה, לפעמים זה היה איזה בית, אבל הייתי צריכה כל הזמן לברוח ולהסתתר משום שחיפשו אותי. ואחר כך הייתי במסתור באיזושהי דירה מאחורי דלת שהיה, הזיזו ארון לפני הדלת ככה שלא ראו את הדלת, ואני ישבתי שם בחדר. היה לי אסור להתקרב לחלון, ורוב הזמן עשיתי איזה עבודות יד כאלה, הסתכלתי בחלון, עליו שהיה לי אסור להתקרב לחלון, אבל הסתכלתי מרחוק. מה הדבר שהיה לך הכי קשה להתמודד איתו? היו לי חיים טובים, היה לי מטפלת והיינו חיים טובים, ופתאום אני כילד עובר, זה היה משבר מסוים בשבילי, אבל הייתי צריך להסתגל עם כל הילדות, להסתגל למצב, וזה היה מאוד קשה לראות איפה אתה חי ומה אנחנו עוברים ומה גרמו לנו אנשים שמתוך שנאה הביאו אותנו למצב הזה. אני חושבת שזה שהייתי לבד, שלא היה לי מי לדבר ולא היה אף אחד איתי,
ואני חושבת שזה מה שהיה הכי קשה. אבי יעקב שעמד פה ניגש אליי ואמר לי, מאיר, מרגע זה אתה לא מאיר ברנט. מרגע זה אתה דודק יוזף. אתה פליט פולני. והמשפט האחרון היה, ואתה לא יהודי. עד שהוא מדבר, הגיע פולני, לקח אותי, יצאנו למסע לסלובקיה. הגענו לסלובקיה. בכפר הזה בסלובקיה לא היה כפר ולא היה בטיח. שום דבר. הייתה תחנת רכבת עלובה. ואני פוגש שם איזה גברת, אותי ישיבה בקרון פה בהתחלה, לא על ידה. הרכבת נסע ונסע ונסע. עד שהיא נעצרה באיזה חנייה. אני ירדתי, היא הגיעה אליי מכיוון ההפוך, דיברה איתי עם האצבע הזאת, ולחצה לי עם היד השנייה פה על הכתף, ואמרה לי את המשפט הזה, דודק יוזף, מרגע זה אתה לבד, ומאותו רגע אני לבד, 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 8 חודשים ברחובות בודפסט. הקושי העיקרי, חוסר קומוניקציה בינינו. רוב הזמן שאנחנו היינו במסתור, היינו צריכים לשקף שם בשקט עם המחשבות שבתוך מוחנו. בנוסף לכך, צריך לחשוב באופן פיזיולוגי. אנחנו יכולנו לצאת מהמסתור רק בערב. תחשבו להתאפק במשך 23 שעות ביממה, לא ללכת לשירותים, זה סבל גופני קשה מאוד. הדבר הזה באמת היווה סבל כפול.